הווה מתאבק באפר רגליהם, זה רבי אליעזר, ושותה בצמא את דבריהם, זה רבי עקיבא. היה תחילתו של רבי עקיבא? אמרו בן 40 שנה היה ולא שנה כלום. פעם אחת היה עומד על פי הבאר, אמר מי חקק אבן זו? אמרו לו המים שתדיר נופלים עליה בכל יום. אמרו לו עקיבא, אי אתה קורא אבנים שחקו מים? מיד היה רבי עקיבא דן קל וחומר בעצמו. מה רך פסל את הקשה? דברי תורה שקשין כברזל, על אחת כמה וכמה שיחקקו את ליבי שהוא בשר ודם. מיד חזר ללמוד תורה. הלך הוא ובנו וישבו אצל מלמדי תינוקות. אמר לו רבי למדני תורה. אחז רבי עקיבא בראש הלוח ובנו בראש הלוח, כתב לו א' ב' ולמדה, א' ת' ולמדה, תורת כהנים ולמדה. היה לומד והולך עד שלמד כל התורה כולה. שדברי תורה חביבים עליכם ויוסף. אשריכם אשריכם אשריכם